כשהלכתי ללמוד באוניברסיטה, הבטחתי לעצמי שאני לא אתחתן עם בחור שלא יהיה לרוחו. אז עצרתי את עצמי הרבה פעמים. ואכן אבא שלי זכה לחתנים תלמידי חכמים. בעלי שיחיה למד בישיבת מרכז הרבה שנים, והוא עד היום מלמד שם. שנקברו במקום הזה בקבר אחים במהלך הקרבות. אני זוכרת את הרב וורנשטיין שהיה רב הכותל המערבי ואת אשתו הרבנית. אני מאוד זוכרת גם שיומיים או 3 לפני שהם נהרגו בשבת הם ביקרו אצלנו בבית, דיברו עם ההורים שלי, ופתאום לשמוע שהם נהרגו זה דבר מאוד מאוד מאוד, גם בתור ילדה, מאוד מאוד כואב. זה הפיל הוריד את המורל של כל האנשים שהיו כאן בין החומות. ואז באותו יום קשה נאלצנו להיפרד מהמקום הזה, מהמקום שבו ביליתי את ילדותי, מהמקום שבו נולדו הוריי ואבותיי ואבות אבותיי. ואנחנו עוזבים את העיר העתיקה, את החומות, ולא ידוע עד מתי. ואנחנו בעצם נתונים בעיצומה של מלחמה. בעצם בשכונת קטמון עברנו את רוב רובה של מלחמת העצמאות. העיר העתיקה נפלה שבועיים אחרי שהמלחמה עצמה התחילה. עברנו שם הרבה מאוד הפגזות ומקלטים, שוב לא מקלטים ממש אלא בדירות, כשאבא בשבי. עד שהגיע המכתב הראשון לקח הרבה זמן, עד שהגיע אישור מהצלב האדום שהוא נמצא שם. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. שמחה הייתה גדולה מאוד. זה היה ביום שישי. הבריטים עזבו את ירושלים העתיקה יומיים לפני התאריך. ביום חמישי אחרי הצהריים. למחרת ראינו את הלוחמים שלנו מתהלכים בגלוי עם נשק. זה היה שמחה מאוד גדולה. כשאבא שלי חזר מהשבי, הם חזרו דרך מעבר מנדלבוים לירושלים, והוא ראה חייל של צה"ל. הלוא קודם החיילים היו במחתרת. הוא ממש ברגע שחיינו וקיימנו, והוא פשוט לא ידע את נפשו מרוב שמחה. והוא אמר שאילו היה צעיר, הוא היה עכשיו מתנדב לצבא הקבע, אבל הוא כבר לא היה. כשחזרנו אחרי מלחמת 6 הימים, ההתרגשות הייתה גדולה ביותר לעבור שוב בשער יפו. יצאנו ביום המר והקשה, יום הקנייה, ועכשיו אנחנו זוכים להיכנס בחזרה ולעמוד שוב על יד הכותל המערבי. אנחנו בתוך העיר העתיקה. הר הבית בידינו, כאן תלמיד, הר הבית בידינו. להתפלל על יד הכותל לקח לי אולי 2. כל פעם כשהייתי לא גרתי כאן, כשהייתי חוזרת הביתה, הייתי משפשף את העיניים, צובטת את עצמי, אולי חלמתי חלום. וזכיתי לשוב ולגור כאן במקום הזה, ואנחנו חווים כאן כל הזמן יותר ויותר אנשים מכל העולם. יהודים ולא יהודים, כל הצבעים, כל הסוגים, כל המלבושים. אנחנו עם אחד. כשאנחנו מרגישים שאנחנו עם אחד, יש לנו זכות לפנות לקדוש ברוך הוא בתפילה שיגאל אותנו בקרוב.